טוב, אנחנו נלמד את המשנה של רבי יוחנן בן זכאי, בסדר? הלאה. רבן יוחנן בן זכאי קיבל מהילל ומשמי, הוא היה אומר אם למדת התורה הרבה אל תחזיק טובה לעצמך כי לכך נוצרת. חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי ואלו הן רבי אליעזר בן הורקנוס ורבי יהושע בן חנניה. ורבי יוסי הכהן ורבי שמעון בן נתנאל ורבי אלעזר בן ערך, הוא היה מונה שבהן. רבי אליעזר בן הורקנוס בורסות שאינו מאבד טיפה, רבי יהושע בן חנניה אשרי הולדתו, רבי יוסי הכהן חסיד, רבי שמעון בן נתנאל ירא חטא, ורבי אלעזר כמעיין המתגבר. אז מי שזוכר, מרן הרב עובדיה עליו השלום היה דורש כל יום בין מנחה לערבית בפרקי אבות בבית המדרש יחווה דעת. אז לא פעם ולא שתיים שזכינו להיות במקום הקדוש הזה בילדותנו, ללכת לשמוע דברי קודשו של גאון ישראל. והמתיקות היה שמהרגע שהוא פתח את פיו לדבר בפרקי אבות, כל תורה היא חביבה. יש משהו מיוחד בפרקי אבות. זה אתה לומד על התנאים הקדושים, על האמוראים, על גדולי ישראל, מעשיות, ולא המדרש עיקר אלא מעשה. והלב שלך נפתח, אתה אומר, אבל שנגמר השיעור. כל כך יפה לדבר בימים האלה, כמו שכתבו לנו רבותינו הראשונים, כבר רש"י כתב כך, שבימים האלה בין פסח לעצרת תקנו לנו ללמוד בספר פרקי אבות. וסיפר לי כאן יהודי השבוע שעבר בשיעור במוסייף שנתתי, אז היה שם הזקן, גבריאל קוראים לו, אז הוא שיהיה בריא מעל גיל 80, שמשמרו בחייהו, והוא יליד מקנס במרוקו. אז הוא סיפר לי על הגאון רבי יוסף משש עליו השלום, יצא ונתגלגלה השיחה על רבי יוסף משש. אחרי השיעור הוא דיבר איתי עליו, תראו, אתה זוכר אותו? הוא אומר לי, מה זה אני זוכר? הוא אומר, בשבת היה דורש בפרקי אבות. כל השנה, במשך כמה שנים, מזה יצא יצירת מופת, יש לי אותה בבית, נחלת אבות, 8 חלקים, משהו מדהים. מה שאתה לומד בדברי חז"ל על התנאים ועל האמוראים, אחר כך כשאתה בא לרב נחלת אבות ויוסף משש, עליו השלום, היה הרב של חיפה. כשאתה לומד שם, אתה רואה עוד הרבה מדרשים שאין אותם לפנינו. הוא כותב, זה מצאתי בקלף ישן נושן שהייתי באלג'יריה. זה מצאתי בקלף ישן נושן שהייתי במרוקו באיזה גניזה. ככה, עליו השלום. והוא סיפר, גבריאל הזה, הוא אומר, אני זוכר שהייתי במקנס, בתור ילד, הוא אומר, היה בית הכנסת גדולה כמו מוסייף היי, החדש, למעלה. הוא אומר, יותר גדולה מזאת. הוא אומר, הייתי עם אבא רץ, מביאים 2 כיסאות מהבית, כי לא היה לנו מקום לשבת בבית הכנסת מרוב שהכל היה מלא מפה לפה. כמו עליו השלום, היום יום ההזכרה 8 שנים לגאון עוזנו, הרב אמרה דאטרה, מורנו ורבנו, חכם יעקב יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. שעל ברכיו כולנו גדלנו, מילדות. אני הייתי בתור ילד בא פה לבית הכנסת הזה, יושב כאן על המדרגה הזאת, יושב כאן בשיעורים של הרב, וגם בשיעורים של הרב, שיבדל לחיים טובים הרב סופר, שיהיה בריא. פה היינו יושבים, פה במדרגה הזו הייתי יושב, אני זוכר, בפרט בימי שני. וגם בשבתות היינו שומעים את השיעור של רבנו עליו השלום, בטור בית יוסף היה מוסר בכל שבת ברחוב רייכמן. שם הרב עליו השלום היה נותן שם את השיעור, כל כך היה נפלא בבית הכנסת של משפחת יונה. בישועה ורחמים, כל שבת. לא היה מקום לשבת, אני אומר לכם, אני זוכר כילד, בפרט בשבתות של הצהריים, של ימות הקיץ, ואני אומר לכם, היה כל כך מתיקות. אומר לכם, זה מדהים. אני רק נזכר בזה, אני מתרגש. איזה יופי. אמן. איזה יופי היה. וכשנגמר השיעור, היית אומר, חבל שנגמר. חבל. כשהשיעור הוא יפה, כשהשיעור מתוק לך, אתה אומר, וואו, איך נגמרה השעה? מה נגמר? חבל, הוא היה עוד 2-3 שעות. בליל שבועות, אז אני דורש כל הלילה. מהחצות הלילה עד עמוד השחר. למה? לזכות את הרבים עד השמורת. אז תמיד אני אומר, מה? איך נגמר הזמן? לא פעם ולא פעם, איך נגמר? מה, כזה מהר הלך?
כשאתה דבוק בתוך התורה הקדושה, אתה איך נקבר? גם פה ליל שבועות יצא שהיה לי פעם אחת. פעם אחת הייתי פה בליל שבועות, ובאתי לשמוע את השיעור, הייתי קורא ביני לבין עצמי את ההדרה, והייתי שומע את השיעור של הרב, איך מסביר את התרי"ג מצוות. מצווה אחת הוא, מצווה אחת שיבדל לחיים טובים, שיהיה בריא הרב יהושע ויזגן. כל כך היה נפלא. הוא מתחיל מצוות פירה ורבייה, אחר כך הוא מדבר על מצוות ברית מילה, אחר כך הוא מדבר על מצוות גידל נשה, וכן על זה הדרך. כמה הרב עליו השלום הרבה תורה בישראל. הייתה לו תוכנית. התוכנית שלו הייתה שכל בית מדרש בכל הארץ ילמדו הלכה. כמה הוא רצה את זה, כמה הוא דיבר. אז יום אחד בא לו אצלו חבר שלי. אמר לו, תשמע כבוד הרב, אתה אומר לדבר בהלכה. אומר, אבל אני רואה שכשאני מדבר בדברי הגדה, כמו פרקי אבות נגיד, מוסר, וואה, בית הכנסת מלא. אבל כשאני מדבר הלכה, עדיין אין הרבה אנשים. זה גמרא מפורשת במסכת סוטה בדף מם. אמר לו הרב, תשמע, אני יש לי תוכנית. אם נלך לפי התוכנית הזאת, לאט לאט, בכל המקומות יבקשו הלכה. זה היה חזון שלו, חזון יעקב. זה היה הרצון שלו שבכל מקום ילמדו הלכה. אני זכיתי להתפלל איתו שנתבדל כולנו לכם טובים, הרבה מאוד. לא רק בימי הסליחות בשושנים לדוד, כמו שסיפר לכם בנו רבי עמרם, שאנחנו חברים מאוד טובים. אבל התפללתי איתו בקבר שמעון הצדיק. והייתי מתפלל איתו תקופה לא מבוטלת בכותל המערבי בבוקר. והרב היה מניח תפילין מיד אחר עמוד השחר. לא כשכתוב לך זמן הנחת תפילין. כבר היה מניח תפילין לפני, בזמן עמוד השחר ממש. היה יורד עם תלית ותפילין, לבוש, כמו שכתוב בהלכה, על פי דברי רבותינו המקובלים, שאדם יצא. זה זוהר הקדוש מפורש, בשתי מקומות. זה זוהר הקדוש כותב שאדם יצא מביתו עטור בתלית ותפילין. היה מגיע הנהג, ולא אחת ולא שתיים, אני התפללתי איתו, הייתי איתו באוטו, עולה איתו. הייתה שמה, גם כן, היה שם בשכונה, בא הגאון רבי שלמה לוי, זכר צדיק לברכה, בנו של חכם ששון לוי, שנסתלק מאיתנו לא מזמן, עליו השלום. אז הוא היה מגיע, ואשתו גם הייתה מגיעה. אשתו של הרב שלמה לוי, שתיבדל לחיים, גם הרבה פעמים הגיע איתנו באוטו. הרב היה מברך ברכות השחר. הנותן לסחבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. פה קריאה חברים, כל ברכה ממש, כמונה מהאות, מדהים. כל ברכה שלו, מילה במילה, וכמה תמיד אני מזכיר שאנחנו רואים תלמידי חכמים אפילו שבשעת התפילה יש להם ספר לימוד שפתוח מתחת לשולחן. באותו שולחן, באותו סידור, מתחת לסידור יש ספר לימוד גמרא דף יומי או לא יודע מה, או מעל הסידור. הרב יעקב יוסף עליו השלום לא היה לו שום ספר, היה לו בן איש חי קטן שנמצא בתוך התיק של התפילין שממנו היה אומר הלכה אחת או שתיים בסוף התפילה, אחר עלינו לשבח, לא בכל השונה הלכות בכל יום, אחר עלינו לשבח, שמי שרוצה ישמע את השתי הלכות, מי שלא יכול, יכול לצאת לביתו, ללכת לעבודתו. יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד הערב. אז אני זוכר, וכל כך אני מתפעל מהדבר הזה, שכל כולו היה בתפילה. אתם יודעים שכשהיינו מגיעים ליוצר, הרב כבר היה בקריאת שמע, או בפרשת ויומר. כשאנחנו היינו בברוך שאמר, או בתחילת הללויות, הרב כבר התחיל יוצר אור. אני זוכר את זה. ככה. ככה הכל בנחת, התפילה שלו הייתה מתנהלת בנחת רוח, והיה מתפלל תפילת ותיקין. מאוד מאוד השתדל להתפלל תפילת ותיקין. למה? כי מי שמהדר במצוות, מתפלל תפילת ותיקין. כי לדעת הרמב״ם, כמו שמבין הכסף משנה ועוד פוסקים, מבינים שלדעת הרמב״ם אדם שלא קורא קריאת שמה בזמנה בעיני צחמה, הרי זה אחר כך זה דיעבד. אתה יראה השם, איך אתה ממשיך לישון? קום על רמות על רגליך ותקרא קריאת שמה, תלך תתפלל בבית הכנסת. אז הוא, אני זוכר, עליו השלום, שמלבד שהיה מסדר את הספסלים בבית הכנסת, מסדר את הספסלים בבית המדרש, כל בוקר הייתי בא עם חבילות של קושיות, לא אחת, עם חבילות. אני אומר לכם, אפילו 20 שאלות. כל יום הייתי לומד שולחן ערוך לפי סדר, הייתי לומד כל הלילה, הייתי ער. הייתי ער בלילה, אני יושב מרביץ, לומד, לומד, לומד. עכשיו מה, אני ערמות לי קושיות. אני יודע, חביבי, יש בבוקר, הולכים לשולחני, הולכים לצ'נג', מחליפים כסף. אמרתי, אני יש לי צ'נג', לצ'נג' הזה קוראים, הרב יעקב יוסף, הוא בקיא בכל התורה כולה.
והייתי בא אצלו, שואל אותו, באור החיים, הרב, בסימן, כך וכך, סעיף כך וכך, מה הדין בזה כך ו... ככה, כל פעם, משהו מדהים. אחרי תקופה, זה היה בכותל, אחרי תקופה, הוא אמר לי, תראה, אתה אומר לי סימן כך וכך, אמר לי, בזה הלשון, אני זוכר, לא יכול לשכוח את זה, אני כל השולחן ערוך יודע סימן סעיף, אלו המילים שלו, כל השולחן ערוך אני יודע סימן סעיף, דבר איתי, תגיד לי בדיוק מה השאלה שלך. וזה הסיפור ששאל אתכם רבי, סיפר לכם רבי עמרם, סיפור זה היה איתי, בדיוק כשהוא היה בסליחות בשושנים לדוד, כל רגע נתון שהיה לי שיכלתי לשאול אותו, שאלתי אותו מאות, אולי אלפים, אני לא יודע, אבל מאות שאלות בהלכה, ואני זוכר שפעם אחת שאלתי אותו שאלה בלכות שבע ברכות. בדיוק יצא מהכותל, ואתם יודעים, הרב היה פשטות, איך קוראים לזה היום? דרוויש, ככה. הרב היה התנהג בפשיטות. אתם יודעים שאפילו היה, הרב מטבעו היה חם, היה אוהב אוויר. אפילו היה טיפה חורף, טיפה חורף, כך התחיל להיות קצת סתיו, יש אנשים כולכים עם סוודרים עם זה, הוא לא. הוא הולך אפילו בלי חליפה, מרים שלו, חולצה שלו, מרים אותה, מקפל אותה עד לכאן, היה אוהב אוויר, לא נדבר על הקיץ בכלל. היה הולך ברגל, אני זוכר, לא אחת לשתיים, עשרות פעמים ראיתי אותו. הולך ברגל מהבית שלו לשמעון הצדיק ברגל, לפנות בוקר, ארבע, ארבע וחצי לפנות בוקר, אבל רק בשעה 11-12 הרב חזר מלהרביץ תורה בכל הארץ, בשיעורי תורה. הרי איפה הוא לא מסר? בכל הארץ היה לו שיעורי תורה. במרכז, בדרום, אתם יודעים מי הרבה תורה בדרום? אתם יודעים כמה מושבים ויישובים וערים, ערי קודש, שיש שם היום ריבוי גדול של תורה, הראשון, בין הראשונים, שהתחיל ללמד שם הלכה ודעת ומוסר השכל, זה היה הרב, עליו השלום. לא בחינם, הוא היה חתמי של חייב ויחברם הזולד. אמת, השקדן. נכון? כן. נכון? רבי אברהם מונסה עליו השלום, ורבי עמרם הזולד. נכון? אז תראה מה זה השקידה שלו בתורה, אה. כן, אני זוכר, אני יודע מי אתה, נו. והרב היה כבר לבוש. ואז שהוא מגיע, הוא מוזיז את זה. אמת. גם עבדך, גם עבדך שאל אותו את השאלה הזו. ואז יותר מזה, שאלתי אותו, אמרתי לו, כבוד הרב, אז אם בן כה אתה מניח את התפילין בלי ברכה, ורק שמגיע הזמן אתה מוזיז את זה ושם אותם במקום, כן? אז מעיקרה, תניח אותם בכותל. אז הוא אמר לי שתי דברים. הוא אומר, אני רוצה להרוויח את העניין הזה של לצאת עם תלית בתפילין. הוא אומר, ושתיים, אני רוצה להתפלל את התפילה כמונה מעות. הוא אומר, הזמן של הנחת תפילין לוקחת לי עוד כמה דקות. אז אני חוסך את זה, ואני עושה לפי ההלכה. אתה יודע שהוא עשה ברית לבן שלו, אז הוא, כן, אז הוא בא ככה, בלי תלית, בלי תפילין. הרבה באים, עם תפילין, עם זה. הוא בא עם הכובע, עם החליפה, ואומר, שמע ישראל, השם אלוקינו שמע. אז שאלו אותו שם, זה סיפר לי, זה ששאל אותו. אמר לו אחרי הברית, אמר לו כבוד הרב, מנהג ישראל, להניח ללבוש תלית, תפילין, אבל למה אתה לא שם? אמר, בשולחן ערוך זה לא כתוב לשים תלית ותפילין בברית, והלוואי ונזכה לשמור את השולחן ערוך. בכל... כן. בכל דבר ודבר, בכלל, להניח תפילין בשעת הברית מילה, זה שנוי במחלוקת, שזה אות ואות. לא ניכנס לזה כרגע, יש על זה תשובה ארוכה, גם בספר רבי עומר, ומה הדין, אני כל הזמן, אני יצא לי, מה הנושא? יצא לי אני כמה פעמים בבריתות של הילדים שלי, יצא לי בראש חודש. אז ככה שאני בכלל, שבראש חודש, על פי הקבלה, אחר כך כבר אתה לא מניח תפילין. רק במנחה, אם אתה רוצה, אז תניח תפילין, שימוש הרבה או רבנותם, כל אחד מה שמניח. אז איך אומרים, אני יצאתי מהמחלוקת הזו לבנתיים, ולך תדע מה יהיה בברית הבאה. בעזרת השם. בכל אופן, בשמחות אצל כולם. אז אם כך, מה אגיד לכם? עליו השלום, הרב היה דבק בבוראו בצורה שאין לה אח ורע.
בלי רעש וצלצולים, אפילו פרק לא לבש. ולמה אני אומר אפילו? כי היום אפילו אדם צעיר, פשוט, רק טיפה יש לו איזה גינוני כבוד, לא משנה אם הוא יהיה מוהל, או יסדר חופות, או יסדר שולחנות, אין לי מושג מה. כבר הולך מזמין לעצמו איזה המבורג יפה, מזמין לעצמו איזה לבוש, ככה. הרב התלבש בפשטות, היה לו כובע רבני, נכון, כי סוף סוף צריך משהו, אבל החליפה שלו מה הייתה? חליפה קצרה, חליפה פשוטה. אפילו עניבה לא תמיד לבש. מה זה? זה פשטות. אמת? ותדעו לכם שהיה לו חן, חן מיוחד. רב מנעול, רב מנעול, רב בריח. אז תראה פה מה זה, זה כמה חסר לנו הגדולים האלה. אני זוכר שנפטר מרן הראשון לציון חכם מרדכי אליהו זכר צדיק וקדוש לברכה, והוא הרב יעקב יוסף, הייתה חתונה בזמנו, אני לא זוכר של מי, מישהו מהמשפחה אצלנו, הייתה חתונה בגוטניק שם בגבעת שאול. בחזור היה הרב יעקב יוסף עליו השלום, שיבדל לחיים טובים עם הרב ירחי השם ישמרו בחייהו, מורנו ורבנו, ואני הייתי נער צעיר, אז אמרתי, תשמע, כבר הם נוסעים, הרי אני יודע, הרב יעקב יוסף הרי גר מול בית של ההורים שלי, אז אני גר פה בשכונה, אני מחפש איך לנסוע, והשתדלתי לא לנסוע באוטובוסים. אמרתי, טוב, הנה, נחסוך את המונית. אמרתי, לנהג, אפשר לנסוע? הוא אומר, תראה, יש פה רב, תשאל אותו. אמרתי לרב, אפשר לנסוע? הוא אומר, בטח שאפשר לנסוע, יש כאן עוד מקומות, למה לא תיסע איתנו? מה יש? למה לא תיסע? תבוא, תעלה. כל הדרך דיברו, הימים היו בדיוק ימים לפני פסח. אז הם דיברו שם על הפפושדו, אני זוכר את זה. דיברו על הפפושדו, כן לאכול או לאכול. אז אמר לו הרב יעקב יוסף לרב ירחי, תראה מה זה, אני זוכר, כמו היום, ממש אני מספר לכם. אמר, תראה, אנשים חושבים שאני יש לי משהו נגד אבא. הוא אומר, אני חושב שאני הכי מכבד את אבא ומעריך אותו ולומד בתורה שלו יותר מכולם. ככה אמר לו. אומר, אבל הפופושדו הזה, אני ראיתי איך המים של המזגן יורדים לתוך הבצק. אז ממילא, אם מים ירדו לתוך הבצק, מה זה נקרא? חמץ, כי כבר זה לא מפירות. מפירות אין מחמיצים, אבל זה לא מפירות, זה מים של מזגן. זה אני שמעתי באותה שעה. ואז ראיתי, ולא אחת ולא שתיים, אני זוכר, בפורים היינו הולכים כילדים, הייתי הולך עם האבא שיהיה בריא, היינו הולכים לרב, להביא לו משלוח מנות. תמיד מור אבי אמר לנו, זה דמות של חכם כמו דורות קודמים. זה לא דמות של חכם כמו הדור הזה, אלא זה דמות של חכם כמו דורות קודמים. אתם יודעים שרצו בזמנו, כשנפטר רב משש, רצו למנות אותו להיות הרב הראשי לירושלים, והוא מנע את עצמו. למה? שאלו אותו, אמרו לו, כבוד הרב, למה אתה לא הולך להיות רב ראשי? תהיה רב ראשי לירושלים. ודחפו אותו מאוד, ואתם יודעים, כל הקשרים שבעולם, הוא יכל שיהיה לו, והיו לו גם. אמר לו הרב יעקב יוסף, תראה, אם אני יכלתי לנהל את הרבנות לפי השולחן ערוך, הנה חינמה, הייתי הולך להיות הרב הראשי והייתי מציל את ישראל. אבל כיוון שאני יודע שהרבנות הולכת לנהל אותי ולא אני הולך לנהל אותה, ממילא אני לא הולך להיות הרב הראשי לירושלים. ככה. תראה איזה אמת. תשמע, אבל אם תלך להיות רב ראשי, אתה יודע איזה כבוד יש לך? אתה יודע איזה פרסום? הרי אנשים. אומר החתם סופר, שאדם לומד תורה, אז הוא מייעד לעצמו איזה מקום. מי שלא לומד תורה לשמה, הוא מייעד לעצמו, תשמע, אני רוצה תפקיד. וכשהגיע לתפקיד הזה, אז הוא מחפש שיהיה לו תפקיד יותר גבוה. וכשהוא מגיע לתפקיד יותר גבוה, הוא אומר, עכשיו הוא רוצה להגיע לתפקיד יותר גבוה. ואז הוא מגיע לעוד תפקיד, בסוף שהוא מגיע לטופ, אומר החתם סופר, אז הוא אומר, רגע, אין לי איפה להמשיך לקפוץ? מה, זהו, סיימתי? ואז הוא נשבר, ואז הוא נופל. כך כותב החתם סופר עליו השלום. אבל הרב, איך כתוב בפסוק במיכה, אנחנו אומרים כל יום, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, של נשבעת לאבותינו ממקדם. תיתן אמת ליעקב. הרב היה איש אמת. וכמה חסר לנו הרב, גם בתחום ההלכה, גם בתחום מלחמת הקודש שהיה לו, על כל מיני פרצות, בכל מיני עניינים שונים, הרב היה לוחם מלחמת הקודש. עכשיו תשמע, כשאתה לוחם, אתה יודע, במלחמה יש קרב, בקרב בסוף יש.
מנצח ומנוצח, אבל גם מהצד של המנצח, גם יש כאלה שנפלו במלחמה. באחד מלחמות הקודש שהיו לו, היה הרבה מלחמות, זה 30-40 שנה. באחד המלחמות קודש, אני לא מזכיר כנגד מי הייתה המלחמה, מה הייתה המלחמה, מתי היא הייתה, אבל היו הרבה מלחמות. באחד המלחמות שהיה, תדעו לכם, שבשנה שלפני הסתלקותו, אמר לחבר שלי, חבר שלי מעיד בפניי, הרב אמר לו, תשמע, אני חושב שייתכן וטעיתי באותה המלחמה. אמר לו, הרב, למה? אבל בזכותך נגרם טוב. הרע ירד, והקדוש עלתה. אמר לו, תראה, אותו אדם, אילו היינו יכולים למגר אותו, אתה צודק. אבל המלחמה פגעה גם באשתו ובילדים שלו, והם מסכנים, מה אשמים? זה נקרא אדם של אמת. אני לא יודע אם אותם אנשים שהרב עשה את כנגדה מלחמת קודש לשם שמיים, שלא על מנת לקבל פרס, ולא על מנת לקבל תהילה וכבוד, כי אם הוא רצה כבוד, לא היה חסר לו מאיפה לקבל. תגיד, מישהו יכול להצביע כמה פעמים נשק את היד לרב יעקב יוסף? הוא לא נתן לנשק את ידו. ככה, בדיוק, מהרגע הכניסה שלו לכותל, הוא לוקח כיסא, אבל שם כבר בא הוא עם הזקן, איך קוראים לו? אייל. בדיוק, הוא כבר מגיע בשתיים לפנות בוקר להגיד תיקון חצות ולסדר את, את הכיסאות. אז בזמנו היינו מתפללים במניין של הרב עדס, שיהיה בריא. אחר כך כבר הוא הצטרף איתו. הרב יעקב יוסף היה. הוא הצטרף למניין, היה לו מניין נפרד. אחר כך הוא הצטרף למניין של הרב עדס, ואחר כך הרב עדס, בגלל שהוא לא היה מדייק על הרשעה של הנץ, אז הרב בחזרה עשו מניין אחר. זה היה סדר הדברים, כי אני התפללתי שם כמה שנים בשחרית בנצח המה, ואני יודע בדיוק מה היה שם. והוא, עליו השלום הרב, בדיוק כמו שאתה אומר, בכניסה לכותל מגיע כבר מרים לך כיסא. למה? ביד אחת יש לו את הטלית והתפילין, ביד הכיסוי, ביד השנייה יש לו כיסא, בשביל שלא תתפוס לו את היד ותנשק לו את היד. כשהייתי ילד, לא הבנתי. כל הרבנים שאני בא אליהם, אפילו גדולים, אני מצליח לנשק להם את היד. למה הרב יעקב יוסף? אני לא מצליח לנשק לו את היד. כשגדלתי קצת, הבנתי שזה הענבה האופיינית שהייתה לרב עליו השלום. כמה גדול היה בענבה, וכמה גדול בהוראה. בדיוק באתי את לספר לכם אחד הסיפורים, שהיה כשבאתי לקרוא, הייתי שואל אותו כל יום שאלות בהלכה. אז היה לי איזה חידוש דין בהלכות שבע ברכות. היה לי הלכה, חידשתי בסייעתא דשמיא, הלכה שיש בה ויכוח בפוסקים, מה הדין בדין כזה וכזה. בהלכות שבע ברכות, באבן העזר סימן סמך ב'. אז בבוקר, באחרי התפילה, אמרתי לו, תראה הרב, מה הדין בהלכה הזו והזו? הוא אמר לי, הדין כך וכך. אמרתי לו, תראה הרב, אולי אפשר לדייק מהרמב״ם, אחרת ממה שכבודו הרב אמר. הכל בדרך ארץ, הכל בצורה מכובדת. אמר לי הרב, תשמע, אתה שואל אותי שאלה טובה. אני עניתי לך לפי מה שאני למדתי. ראיה שאתה מביא היא ראיה מאוד חזקה, אני אעיין בה. מחר אתן לך תשובה. אני בלילה לא הצלחתי לישון. אמרתי, הרב יעקב יוסף מחר יעיין בשאלה שלי, ואני הייתי בחור צעיר. בבוקר, אחרי התפילה, לפני שאני ניגשתי לרב, הרב סיים עלינו לשבח, בום, מגיע אליי, התביישתי. אומר, תראה, אתה צודק, הראיה שהבאת כך, ולכן ההלכה כמו שאתה אמרת. איזה ענבה זאת, תגיד לי. בחור בן 18, 20, בן כמה הייתי? והוא עליו השלום, גדול ישראל, בקי בכל ארבעת חלקי שולחן ערוך. אתם יודעים שבהלכות שבת, כשהיה משהו אצלנו בשכונה, כן להזמין רופא, לא להזמין רופא, לחלל שבת, לא לחלל שבת, הכתובת, גם אשכנזים, כולם, חסידים, אנשי מעשה, יודעים הכתובת, שמואל הנביא, עולים שם, קומה שנייה, שלישית, שם מצד ימין, זה הבית, הרב יעקב יוסף, הוא הכתובת, בכל שעה תדפוק יענו לך. שאל אותו חבר שלי, אמרנו, כבוד הרב, איך ככה אתה עונה בלחות בשין כפחת, שין כפתת, איך אתה ככה עונה ישר? הרי אם לנסוע, אולי חילול שבת. אם לא לנסוע, אולי פיקוח נפש. זה דיני נפשות, דיני שבת, כהררים התלויים בשערה. אמר לו הרב, 250 פעם כבר למדתי את סימן שין כפחת בעיון.
וסיפר לי חבר שלי שהיה, חבר, הוא יכול להיות אבא שלי בגיל, אבל אנחנו גם חברים, יש לי גם חברים מבוגרים, מה יש? סיפר חבר שלי אומר, כשהיה לומד בכולל עם הרב יעקב יוסף, אומר כשהתחיל לתת שיעורי תורה ברבים שיעורי הלכה, כל שיעור היה מכין 8 שעות. 8 שעות לפני שהיה בא להכין שיעור. רק למה אני מספר לכם את זה? קודם כל בגדולתו של הרב, דבר שני, תעריכו, אתם מעריכים, אבל תמיד צריך להוסיף, להעריך את הרבנים, תלמידי החכמים, שמוסרים שיעורי תורה, ומכינים ומוציאים דם, ומקים את, באמת, שעות על גבי שעות, להכין מה למסור לעם. זה לא עכשיו סיפור, אני באתי עכשיו מספר לכם סיפורים, ואפילו לא תכננתי לספר לכם את מה שאני מספר לכם. אני ככה, אני עכשיו ככה, מה שיוצא מהשרוול אני אומר לכם, אבל כשאתה נותן שיעור בהלכה, או שיעור בפרשה, או שיעור בהפטרה, או שיעור במשהו, ואתה יושב ומכין, כמה ראוי להעריך את התלמידי החכמים על מה שהם מזכים אותנו ומלמדים אותנו רוחות חיים. הגמרא מספרת במסכת ברכות בדף כ"ח עמוד ב', שרבי יוחנן בן זכאי נפטר, מה אמרו לו תלמידיו? רבנו ילמדנו אורחות חיים. אדם שרוצה ללמוד אורחות חיים יהיה דבוק ליד תלמידי חכמים. אדם שדבוק בתלמידי חכמים, אדם שרואה תלמיד חכם, לך תתפלל במניין שיש בו גדול בישראל, תדע לך כמה הנהגות תלמד בלי לדבר איתו, אפילו אם לא תבוא עם דף של רשימה של שאלות בבוקר. עצם זה שאתה תתפלל איתו, אתה תלמד הלכה. הנה, ראית הנהגה, איך לוקח את הכיסא שלו מהכניסה לכותל. הנה ראית את ההנהגה שלו, איך שהוא מניח תפילין כבר מהבית לפני הזמן, אלא שהוא רוצה לנצל את הזמן שלו. והנה לך הנהגה. כשהיו נוסעים, נסעתי איתו באוטו, הרב היה מברך ברכות השחר בנחת. כשמגיע לברכת, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שלא עשני אישה, מעולם לא שמעתי אותו מברך את הברכה הזאת. עד כדי כך שחשבתי שאולי, לא יודע מה, למה הרב לא מברך? שאלתי אותו, אמרתי לו, כבוד הרב, למה הרב לא מברך שלא עשני אישה? אמר לי, יש כאן אישה ברכב. אני לא רוצה לפגוע בה. אבל חכמים תקנו לברך שלא עשני אישה. תראו איזה רגישות. אז אני כל הברכות אברך בכל רם. שלא עשני אישה אני אברך בשקט, בשביל שאם אחד למאה שהיא תיפגע, תראה איזה רגישות לזולת. לא אחת ולא שתיים, כשהיינו אצלו בבית, אני, אחרים, כולם, ואתה מדבר איתו בעצה או בברכה או משהו כזה, היה טלפון מצלצל. אני אומר לכם, הטלפון בבית של הרב לא היה מפסיק לצלצל. זה היה טלפון אחרי טלפון, טלפון אחרי טלפון. הרב, כשהיה מדבר עם מישהו, לא היה מרים את הטלפון. אומר, למה? אומר, מה פירוש? אתה קודם לטלפון, אתה פה נמצא, איך אני אענה? אני רוצה להגיד את זה, כל כך זה לא נעים. תשמע, אתה מדבר עם בן אדם בטלפון, ואז פתאום אתה מדבר לאוויר, ואז אתה רואה שהוא עשה שיחה ממתינה עם מישהו אחר. תגיד, לא הבנתי, אדם שלו יותר טוב מאדם שלי? איך אתה עובר למישהו טוב? אם אשתו בהיריון צריכה ללדת כל רגע, או שנמצאת בבית יולדות, לא דיברתי, אבל עליו אחי, אדם יכול להגיד, אבא שלו, גיד מחילה, עכשיו יש פה איזה טלפון שאני צריך לדבר איתו, אני אחזור אליכם כבר, אפשר, בסדר? כמה חשוב שאדם יהיה לו דרך ארץ ומידות טובות. הרב לא רק היה גדול בתורה, בידיעת התורה, הזכירה שלו הייתה משהו מדהים. אמרתי לכם, כל 4 פרקי שולחן ערוך, הוא יכול לדבר איתך בהלכות ייבום וחליצה, כמו שהוא מדבר איתך בהלכות ברכות והלכות תפילה. הוא יכול לדבר איתך בדיני מקח וממקר, כמו בהלכות המועדים. והכל דבר דיבור על אופניו. כל התורה שהוא לימד אותה, הוא לימד אותה בצורה ברורה ונעימה, בשפה ברורה ונעימה. זה לא רק כמה תורה אתה יודע, זה איך אתה מגיש את זה לציבור, שכל אחד ואחד יבין את הלימוד. אתם יודעים איזה זכות זאת? איזה דבר גדול זה? אני זוכר בפורים שבאנו אצלו, עוד כילד. אני מדבר איתכם עכשיו סיפור לפני 30 שנה, משהו כזה. אני זוכר, באתי אליו לבית, ואני מחופש, ואני זוכר, הוא בא, והיו הרבה אנשים, הבית היה מלא, עמוס. היה לו, היה שולחן, בחדר שם הגדול, היה שולחן, היה שם כל מיני מגדנות, כל מיני דברים, והספר היה פתוח לידו. ואני זוכר שם,
שלום, אז הפורים שמח, מלטף אותי, אומר לי, למה התחפשת? מתחיל, אתה יודע מה, איך ירד, אני לא יכול לשכוח את זה, אני כילד לפני 30 שנה, איך רב כל כך גדול, מתייחס לילד קטן על התחפושת שלו. מבין, פתאום יש מישהו שמעניין אותו התחפושת שלך. איזה הרגשה לתת לזולת. כמה זה חשוב, כמה זה חסר היום. כמה זה חסר. בזמנו כשנפטר הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, אתם יודעים, עם כל מה שהיה, ולא נחזור, ולא נדבר מה שהיה, ומי שיודע, יודע, מי שלא יודע, יותר טוב שלא ידע, אבל אותה תקופה, לעולם הרב יעקב יוסף, לעולם היה זהיר בכבודם של תלמידי חכמים. וכשרדפו את הרב מרדכי אליהו, הוא עליו השלום הרב יעקב יוסף בא וקם לעזרתו של הרב מרדכי אליהו. כשנפטר הרב, אני זוכר עד היום איזה הספד היה, איזה הספד הוא הספיד אותו שם בריינס, איזה הספד, איזה דברים שלא שמעת שאמר על אחרים, אמר על הרב מרדכי אליהו. ענק שבענקים, עליו השלום, לא חט מפני איש, כמו שאמרנו, מידה שלו הייתה, מידת האמת, תיתן אמת ליעקב. והיה לו ניחוחות מהגדולים של פעם. אתה יודע, זה לא משהו חדשני, אלא משהו מהדורות הקודמים, משהו שהזכיר לנו את החכמים שלפניו ושלפני פניו. למה? הוא ראה את הגדולים, הוא ינק מהגדולים. ולא אחת ולא שתיים, שאנשים, זה מורחמי שיהיה בריא, סיפר לי, איך שהיו חוזרים מבית הכנסת מיחווה דעת, כשבנו את בית המדרש יחווה דעת, הראשון שקם לעזרת השם בגיבורים, היה שיבדל לחיים טובים, מורחמי. הוא היה קם שתיים, שלוש לפנות בוקר, קם לומד בחברותה עם הרב דוד יוסף, לומדים גמרא, ואחר כך היה הולך אוסף מניין ברחוב, היום איפה? כל מלא. בזמנו היה הולך אוסף מניין ברחוב, בשביל שיהיה מניין לתפילה בעיני צחמה. זה חמי שיפר לי. הוא אומר, אחר כך הוא אומר, בשבתות היה מגיע הרב עובדיה, כשהגיע אחרי זה לגור בארנוף, הוא אומר, היינו הולכים ללוות אותו מהבית הכנסת עד הבית, מרחק של כמה. הוא אומר, קראו המרן הרב עובדיה, היה אומר, רגע, כבודו גר פה, אומר לו, אני בא, אומר חבל, אבל שהחמין שלך לא יסרף, אשתך לא מחכה לך, ככה רגישות. הוא אומר, היה קבוע, מורחמי סיפר לי, היה קבוע, אנשים, אבל אני בכוונה מספר את זה, תשמעו טוב למה. אפילו שלא נעים את הסיפור שאני מספר לכם, הוא לא סיפור נעים, אבל הוא סיפור שיש מה ללמוד ממנו, ולכן אני מספר לכם אותו. עליו הכי לא הייתי אומר לכם אותו. אמר לי מורחמי, שהיה אדם אחד, כל שבת, איך שנגמר את התפילה עלינו לשבח, ויפתח השם את פי האתון. הוא היה גלגול של האתון של בלעם. פותח את הפה שלו רעה על בנו, מברק העד האבוע, על הרב יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה. כבוד הרב, אתה יודע, הבן שלך הזה, זה לא סתם, זה שונא אותך. זה חולק עליך, יש לו מטרה. הוא פיתח לו שיטה, לדחות את כל מה שאתה בנית ביביע עומר. איזה לשונות, אני לא רוצה לחזור ללשונות. חמי סיפר לי, איזה לשונות, איזה רכילות, לא לשון הרע, שם רע. אתם יודעים שהרב היה מוסר שיעורי תורה, מרן הרב עובדיה, מי היה גדול תלמידיו? הבן שלו. הבן שלו. מי היה אומר בשיעורים? אבא כתב ככה, אבא, הוא. אבל שואלים קטנים, בכל הזמן יש, אומר, החתם סופר, חבלים כרבים, החתם סופר כותב, שאחרי כל אלישע עומד גחזי, ותדעו לכם שקליפת גחזי הזה, יש אותה גם בדור הזה, ובכל הדורות, עד שיבוא משיח, תתקנו, ואז יבולע מוות לנצח, יבולע הקליפות האלה. וואה, כמה קליפות יש כאלה. באים לרב ההוא ואומרים לו, תשמע, כל מיני שואלים, ההוא נגדך, ההוא יש לו מטרה עליך. למה ככה אתה מדבר? למה? למה אתה לא משכין שלום בין החכמים? סיפר לי חכם נקי מתלמיד של הרב בן ציון, פה, משושנים. תודה רבה, חכם משה נקי. הוא אומר, היו באים לחכם בן ציון, והיו אומרים לו, כבוד הרב, מה דין כך וכך? בדברים שרדים שיש ביניהם מחלוקת, בין הרב עובדיה לבין חכם בן ציון. חכם בן ציון אמר לו, תגיד לי, מה אתה רוצה? תשאל את הרב עובדיה, מה אתה פה לשאול אותי? אמר לו, לא הרב, אני רוצה לדעת מה הרב סובר.
אמר, אתה רוצה לדעת מה אני סובר, או שאתה רוצה לעשות מחלוקת בין החכמים? רבותיי, אנחנו צריכים שיהיה לנו עיניים, להעריך את התלמידי החכמים, להעריך את לומדי התורה, לדעת שהעולם שלנו עומד על עיני העדה. אם אין לנו את עיני העדה, אם אין לנו את הגדולים האלה, מה אנחנו שווים? היה לרב שיעור פה ברחוב שאול המלך. איך קוראים לו שם? יד שמואל ותמר. איך קוראים לרב שם? מסגדיאן? לא. לא מסגדיאן. יד שמואל ותמר, קצביאן. איוה, קצביאן בזמנו. אז על יד קצביאן יש שם עוד בית כנסת קטן. יש שם שתי בתי כנסיות אחת על יד השנייה. אני לא יודע מה היום, מדבר איתכם לפני שנים. אז הייתי בא שם לשיעורים. הרב יעקב יוסף היה לו בין 8-10 שיעורי תורה ביום, רבותיי. זה מבהיל. זה מבהיל על הרעיון. איך אדם מסוגל להרצות כל כך הרבה שעות של תורה? אז בשנה האחרונה אני פוגש את רבי עמרם, פוגש אותו בשטיבלך, בבית ישראל. אז אני אומר לו, תגיד, אבא, איך מרגיש עכשיו? אומר, תראה, כך וכך, רפואי וכך זה. אתה לא תגיד, הוא נותן שיעורים? הוא אומר, בטח נותן שיעורים, הוא נותן שיעורים יותר ממה שהוא היה נותן בימי בריאותו. הוא אומר, למה? שני דברים. אחד, הוא מרגיש שהוא הולך לעז לקפל ציוד. הוא רוצה לצמור כמה שיותר זכויות. הוא אומר, דבר שני, הוא אומר, זה אמר אבא, זה האינפוזיה שלו. התורה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. אתם זוכרים את השיעור שהוא מסר כאן, שנבדל לחיים טובים, על ספירת העומר? לפני שהוא נפטר. אדם שיודע שהוא לא יוכל לספור את כל ימי הספירה, האם יכול לברך מלכתחילה את הספירת העומר בברכה או לא? ואז הוא אמר, יהי רצון שנזכה להשלים את כל ימי הספירה. למה? כי הוא ראה ברוח קודשו, ברגישותו, בעל ידי חלום, אין לי מושג איך. אבל באותו רעיון כואב, לכתב עת משפחה אולי, משהו כזה, שהוא נתן רעיון ערב פסח. הוא אומר מפורש שמה, יש לו, שואלים אותו על כמה זמן הוא הולך לחיות, הוא אומר, יש לו סימנים מהשמיים שתוך 30 יום הוא צריך לקפל ציוד. עכשיו, הזוהר הקדוש כותב מפורש, שהנשמה של האדם מרגישה 30 יום לפני, שהולך להסתלק. טוב, הנשמה של האדם מרגישה, למי? מי שיש לו נשמה, מי שיש לו נשמה, מי שיש לו קדושה. והכל אצלו היה בנחת רוח. התפילה שלו הייתה בנחת רוח. הלימוד שלו, שהיה מלמד תורה לרבים, היה בנחת רוח. קורא לשון מרן. אני קורא בשולחן ערוך, בסעיף, כך וכך. ככה, אני קורא בשולחן ערוך, סימן כזה, סעיף זה. הכל עם מנגינה מיוחדת, עם אופי מיוחד. הכל בנחת רוח, שאנשים רוצים לשאול שאלה, יודעים, הוא יודע מתי לענות על השאלה, מתי הוא יודע, הכל בסחבק, הכל בנחת רוח, כל כך חסר ההנהגה שלו. תדעו לכם שכשהוא נפטר, היה מאז כמה וכמה סיפורים, פה בירושלים, אני עוד גרתי שם בצפון, אבל אני אומר לכם מה שסיפרו לי בני ביתו ותלמידיו, היו כמה וכמה סיפורים שהלכו לגדולי ישראל, אמרו, הרב יעקב יוסף היה הגב שלנו. כשהוא היה חי, יכלנו עם מי לדבר, הוא היה לוחם מלחמת הקודש. כשהוא נפטר, הוא אומר, עכשיו אין לנו מי שילחם מלחמת הקודש, אין לנו את התעוזה ואת האומץ שהיה לרב יעקב יוסף עליו השלום. ויש כמה וכמה סיפורים ביודעי ומכירי כאמנה, אני אומר לכם, סיפורים שבאו לבית הדין של הרב, וכמה שהרב היה בהתחלה, הכל עושה, הכל בצורה הכי יפה שיש, הכל בצורה מסודרת. בוא נגמור את הסיפור, שהכל יהיה בצורה יפה. אם לא, אז הוא היה יודע ללכת בדרכים המיוחדות, במה שהוא, ולא חט מפני איש, גם כשאימו עליו איומים, גם כשאמרו לו, תשמע, אותו פלוני פותח את האכל ומקלל אותך ועושה עליך השבעות וכללות, ועושה לך כללות של... אמר להם, יש לנו שולחן ערוך, אנחנו הולכים לפי שולחן ערוך. זה היה הרב. הרב היה איש הלכה, איש אמת, איש של תורה, איש של קימה מוקדם,
איש של ענווה מופלגת, איש של רגישות לזולת, איש של הסברה מיוחדת במינה. אני זוכר, הייתה תקופה, אני לא יודע למה, שבשבת היה שיעור שהוא היה מוסר שמה, בחדר, ככה אני זוכר. מתי זה היה? לפני שנים. היה, חוץ מפה, היה תקופה שהוא היה מוסר שיעור בתוך החדר הפנימי. באוצר הספרים היה, בגדול, החדר הגדול של אוצר הספרים. הייתה תקופה גם כזאת שהוא היה מוסר. ופה גם היה רב, עוד רב שמוסר שיעור, והוא רב המקום, הרב. ואף על פי כן, הכל בנחת, נכנס, בצניעות, בירת שמיים. זה היה הרב עליו השלום. מה רצית להגיד? כן. כן, כן. כן. וזה... כן. לא בשבת, ביום חול. ביום חול... נכון. אם אתה לא... כי כולם לא מצטפים... נכון. לא שומעים אותו. כי היה הכל בנחת. ברוגע. הכל היה ברוגע. הרב עליו השלום היה איש רגוע. וגם בדרשות שלו, הקול שלו תמיד אותו דבר. הוא לא עולה ויורד. גם במערת המכפלה יצא כמה פעמים שהייתי אצלו בשיעורי תורה שמה. ופה אני זוכר, מה רציתי לספר לכם, שהיה נותן פה שיעור תורה, שיעור בהלכה, היה לו פעם בשבוע ברחוב שאול המלך. אז זה בית הכנסת, עלית בית הכנסת. אז פה הוא נתן את השיעור, ואז פה אחריו הוא נתן את אותו שיעור בעצם. אבל כל שיעור היה משהו אחר. אפילו שהוא נתן בעצם את אותו נושא, אתה יודע איזה סבלנות זאת? כבר את שמע, אני כבר למדתי את הנושא הזה. אגיד לכם את האמת? הנה עכשיו. חשבתי להגיד לכם שיעור בפרקי אבות, נכון? אני לא הכנתי. למה? אני כבר שנים הכנתי בפרקי אבות. אמרתי, מה עכשיו? אני אכין לכם שיעור בפרקי אבות? מה שיציץ, אני לומד את הלימודים שלי. יבוא פה. צריך סבלנות. הרב היה לו סבלנות. לשבת לפני כל שיעור שהוא הולך לתת, לפני כל יומית, כי כל יומית זה בין 8-10 שעות של שיעורי תורה. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה שאדם מוציא כל כך הרבה אנרגיות ביום? שעות על גבי שעות. ומה אתם חושבים? בכל מקום גם בטח גם שילמו לו, והוא בא גם כן עם איזה מעטפות שמנות. עליו השלום הרב, כולו היה אדם שלשם שמיים. זה קשה להגיד את זה. זה לא פשוט להגיד את זה היום, אבל על הרב אפשר להגיד את זה. שהרב ראה את רצון השם. מה רצון השם? וזה מה שהוא עושה. אז זה נראה קצת מה כתוב במשנה. רבי יוחנן בן זכאי קיבל מהלל ומשמיים. רבן יוחנן בן זכאי, הגמרא אומרת במסכת סוכה בדף כ"ח, במסכת בתרא בדף קל"ד, 80 תלמידים היו לו להלל הזקן. גדול שבכולם היה יונתן בן עוזיאל. קטן שבכולם היה רבי יוחנן בן זכאי. ורבי יוחנן בן זכאי הוא זכה להמשיך את השולשלת של הלל ושמאי. למה? אם יש כל כך הרבה תלמידים, 80 תלמידים, הללו יכולים להעמיד חמה בקומתם כמו יהושע בן נון, יודעים שפה של אביי ורבא, מה הם לא יודעים? הכל יודעים, שיחת דקלים, שיחת שועלים, הכל. איך יכול להיות שרבי יוחנן בן זכאי הוא זה שקיבל? כי רבן יוחנן בן זכאי תראה את המשנה שלו, תראה את משנתו. מה הוא אומר? אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. אל תגיד, אני לא מטבע, ראוי שיכבדו אותי הבריות. מגיע לי שיושיבו אותי בברנג'ה. מגיע לי שיושיבו אותי במזרח. אתם יודעים כמה הרב עליו השלום, איפה אוהב להתפלל? דווקא במקומות הפשוטים. היה מול הבית, בית הכנסת בית הארון. בית הכנסת של הבבלים. היינו מתפללים שם כילדים. גם שם הייתה תקופה די ארוכה שהרב התפלל שם בבוקר בשחרית. למה היה מתפלל שם? בגלל שזה קרוב לו לבית? היה מתפלל שם בגלל, אחד הסיבות, היה מתפלל שם, כי שם הכל בנחת. הכל בנחת רוח, אין גינוני כבוד, הכל בפשטות. יושבים שם כמה מבוגרים זקנים עיראקים, יושבים שם כמה מבוגרים פרסים, זה בית הכנסת של העיראקים, אבל זה שכונה. שם ככה, אתה מבין, אף אחד לא מפריע לי, אני לא מפריע לאף אחד, אף אחד לא קם לי, אף אחד לא מנשק לי את היד, לא עושים לי גינוני כבוד, ככה. אמר, אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת.
מה היה? אומר רש"י, לא הניח משנה אחת שלא למד, לא הניח ברייתא אחת שלא למד, אין חוכמה, אסטרולוגיה, אסטרונומיה, ביולוגיה, ויזיולוגיה, רידיאולוגיה, הכל ידע רבי יוחנן בן זכאי, הכל למד. ואף על פי כן, לא התרברב. מה אמר על עצמו? אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת, שכל היצירה שהקדוש ברוך הוא יצר אותי בעולם, לכבודו ובראו. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בשביל מה? בשביל שאנחנו נהיה עבדי השם, שנעמיד את העולם, שנעסוק בתורה. אז שייך שאנחנו נתרברב ואנחנו נתגאה על מה שלמדנו, כזה היה עליו השלום הגאון האדרת. הגאון האדרת, רבי אליהו דוד רבינוביץ תאומים, זכר צדיק לברכה, כתב כ-200 ספרים. 200 חיבורים. מה נתפס עד היום? בסביבות ה-60 חיבורים שלא נתפסו עד היום, הכל נמצא בכתב יד, עליו השלום. ובכל הקדמה לספר שלו, הוא כתב את המשנה הזאת. אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. כמה שאתה לומד, כמה שאתה מתעסק בתורה, אתה יודע שעדיין לא הגעת לקצה קצהו של התורה. כי התורה ארוכה מרץ מידה רוחבה מן ים. כמה תורה שאתה מתמלא, לומד גמרות, לומד בבלי, וכי כל הבבלי עכשיו נמצא אצלך בראש, כל הראש, כל הריף, כל הרן, כל המורדכי, כל הירושלמי, תוספתא, מדרשים, מדרשי חזל, יש לך כ-120 מדרשי חזל, כל השוטים, כל הראשונים, כל האחרונים, 1,000 שנה צריך לחיות בשביל לקרוא את הכל, רק בשביל לקרוא את זה. אתה יודע כמה סיעתה תשמעי האדם צריך בשביל לברר הלכה כמו כהלכתה, שלא יתעיה בהוראה, כמה בחייה צריך לקדוש ברוך הוא? אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. אדם שיש לו מידת הענווה, מה הוא זוכה? שהתורה שוכנת בקרבו. ככה גמרא לימדה אותנו בתענית, בפרק ראשון. גמרא אומרת שמה, מה אם הולכים מקום גבוה למקום נמוך, אף דברי תורה אין מתקיימים, אלא במי שמשפיל דעתו עליהן. זה היה הרב יעקב יוסף עליו השלום. איך הוא זכה להיות כלי מחזיק ברכה? שכל ארבעת חלקי שולחן ערוך, אתה יודע, אתה יודע איזה שבח זה להגיד? שאדם יודע לפסוק לך בלכות ריבית בדיני ממונות. יש היום בקיאים גדולים, אבל פלוני בקיא בלכות ריבית. תראה, קים, יש לו בית דין לענייני ריבית. תשאל אותו בלכות ריבית, יענה לך על רהן הן על לב לב. הוא ידוע שהוא בקיא בדיני ממונות. הוא ידוע שבקיא בדיני מראות. הוא ידוע שהוא בקיא בלכות שבת וספץ. הוא מועדים. הוא הרב עליו השלום. מי סימן א' באור החיים, בהתעורר האדם לעבודת בוראו, ישקים קודם עמוד השחר. עד הסעיף האחרון בלכות מעקה, זה שם מסתיים חושן משפט, הכל ידע. מי אמר לי? סיפרתי לכם. אני לא רק מאמין לסיפורים שיספרו. אני בעצמי הייתי במשך חודשים, לומד שולחן ערוך יום יום, כל הלילה, בא בבוקר, שואל אותו. באור החיים, סעיף אחרי סעיף, שאלתי אותו. סעיף אחרי סעיף, סימן אחרי סימן. עכשיו, לא שאלתי אותו, הרב, מה כתוב בשולחן ערוך? מה הכוונה בשולחן ערוך? הייתי מוליד ספקות, הייתי רואה באחרונים חקירות, והייתי שואל את הרב, הרב, מה הדין בזה כך וכך? זה לא כתוב בשולחן ערוך. זה אתה צריך להוליד מהשולחן ערוך, אתה צריך להביא ראיות מכאן ומכאן. ועל הכל השיב, על הן, הן, עליו, עליו, עליו. רק פעם אחת סיפרתי לכם שאני זוכר שהוא אמר שהוא יעיין, ויבוא למחורת, ומסיפור שהיה שם באבן העזר, סימן זה מכבד. והכל ידע, אין דבר שהוא לא ידע, ואיך הוא מתייחס אליך. עכשיו, אתה בחור צ'יק צעיר, אתה בא עכשיו, חביבי, הרב הזה, כבר, אתה מבין, הוא שינן ושינן את השולחן ערוך עשרות, עשרות פעמים, מאות פעמים שיש לך סימנים בשולחן ערוך שהוא לימד לאחרים, אתה יודע כמה זה? מאות פעמים? סיפרתי לכם, 250 פעם הוא סיפר על שין כפעת, זה משהו, ומה שהוא לא סיפר? הרי איך הבהירות שאדם יודע להגיד לשון השולחן ערוך בעל פה, אתם יודעים מה הפירוש? לשון השולחן ערוך, לא רק מה כתוב בשולחן ערוך, לשון השולחן ערוך הוא ידע להגיד בעל פה. איך הוא ידע? כי הוא חזר הרבה. ככל שאתה חוזר יותר, ככה אתה יודע יותר. ככה אתה מתקדש יותר, ככה אתה קוטש את עצמך יותר. אז זה אמר, אם למדת התורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. אומר רש"י, לשם כך יצאת לאוויר העולם, כדכתיב, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום השישי מלמד, שאתנה קדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, שאם אין מקבלים ישראל את התורה, הוא יחזיר העולם לתוהו ובוהו. הוא נמצא עכשיו
שחובה גדולה מוטלת עליו ולא בטובה הוא עושה. זה לא איש איש באמונתו יחיה, צדיק באמונתו יחיה. כולנו בני איש אחד אנחנו, כולנו מקבלים עלינו עול התורה, כולנו צריכים ללמוד תורה, כולנו חייבים ללמוד תורה. כלשון הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה, כלשון מרן ביורה דעה בסימן רש ממבר, שחייב אדם לעסוק בתורה, זה לא משנה. ראית אצל הרב יעקב יוסף איך שהוא קיים את ההלכה הזו כפשוטו? בן בריא, בן חולה, בן זקן, בן פה, בן שם. סיפר לי רבי עמרם בזמנו, אומר, בימי חוליו של הרב, אומר שכשהוא חזר באחד הפעמים היה צריך לקבל טיפול, אז הטיפול יצא בדיוק בין שיעור לשיעור, אז נהיה שם תור, ראו שזה מתעכב, אז הרב אמר, תשמע, אמר, אני אלך לתת שיעור ואני אחזור. וזה היה אחרי בדיקות, בדיקות דם שלקחו ממנו, אני לא זוכר בדיוק איזה בדיקה בדיוק הוא עבר אז, והוא היה תשוש. הוא אומר לי, לא האמנתי שאבא עזב את הבית חולים והלך ללמד תורה. הוא אומר, כל הדרך היה מקי, משתעל, הגיע לתת שיעור, אין, כאילו נשמה חדשה באה לו ממרומים, והחביץ. נגמר השיעור, נהיה בן אדם אחר. בתוך השיעור, תראה מה זה, איך התורה מחיה את בעליה. כי חיים הם למוצאיהם, ולכל בשרו מרפא. התורה היא הרפואה של האדם. אז אומרת המשנה, חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, ואלוהן רבי עזר בן אורקנוס, ורבי יהושע בן חנניה, ורבי יוסי הכהן, ורבי שמעון בן נתנאל, ורבי אלעזר בן ערך. רבי אלעזר בן אורקנוס, מה היה התחילה שלו? אבא שלו היה אחד משלושת העשירים שהיו בארץ ישראל. היה לך את נקדימון בן גוריון, שעלה בגמרא מספרת במסכת תענית בדף חף, וגם בגמרא במסכת כתובות בדף סמך וב עמוד ב' סמך זין עמוד א'. והיה לך את כלבה סבוע, פעם אחת הוא כתוב כלבה סבוע, פעם אחת כתוב בן כלבה סבוע. והיה לך את בן ציצית הקסת, היו גדולי ירושלים, היו עשירים גדולים. והיה לך את הורקנוס, הורקנוס היה עשיר מאוד גדול, אבא של רבי אליעזר בן הורקנוס. והסיפור הזה מובא גם בעבוד רבי נתן בברייתא, ובעריכות יותר גדולה במדרש בפרקי דרבי אליעזר, בפרקים א' וב', בשני הפרקים הראשונים, שם הסיפור הזה מובא בעריכות. איך שרבי אליעזר בן הורקנוס בתחילתו היה בחור בגיל 22, ויש גרסה שהיה בגיל 28, שהיה חורש וזורע, ביום אחד אבא שלו בא וראה אותו יושב על האבן ובוכה. אמר לו, בני, למה אתה בוכה? שמק קשה לך, שפה יש לך מלא תרשים, מלא סלעים, פה איפה אני אקח אותך? אקח אותך למקום אחר, מקום יותר רגוע. הביא לו מישור, מישור אדומים, הביא לו שם מקום של מישור. הגיע שם אחרי שבועיים, רואה שהשדה לא חרושה ולא כלום. אמר לו, בני, למה אתה לא חורש? אתה גיבור, אתה יכול לשבת ולעסוק, למה אתה לא עוסק בעבודה? אמר לו, אבא, נפשי חשקה בתורה. אמר לו, איזה תורה? אתה צריך לשבת ולעסוק בעבודה. אם לא תעבוד, מאיפה יהיה לך כסף? אתה צריך לעבוד. אמר לו, אני רוצה ללמוד תורה. ככה? מבין, בסדר. קח אותו, הביא לו מקום עכשיו, אני אחנך אותך, לא אביא לך מקום מישור, אביא לך מקום של עבודה קשה שתעבוד בה. אבל, רבי אליעזר, בזמנו היה, אליעזר, עדיין לא היה רבי. היה יושב ובוכה יומם ולילה, יושב על האבן ובוכה, מריבונו של עולם, אני רוצה ללמוד תורה, אבא לא נותן לי. ואיפה הולכים ללמוד תורה, אני גם לא יודע. אומר המדרש, וכך כתוב בברייתא, מלמד שבאותו שעה רבי אליעזר בן הורקנוס, לא ידע אפילו ברכה אחת, לא ברכות השחר, לא ברכת המזון, ואפילו לא צורת האותיות של האלפה בטא, מאלף עד תו, שאתה ילד שלך בגיל 3 יודע, הרב לא ידע. גיל 28 היה על ידי האחד במדרש. תראה מה זה רבי אליעזר בן הורקנוס. עד שנגלה אצלו אליהו הנביא, כשאדם בוכה זוכה בסוף וגילו אליהו גם. בא אצלו אליהו הנביא זכור לטוב, אמר לו, יא בני, למה אתה בוכה? אמר לו, אני רוצה ללמוד תורה. אתה רוצה ללמוד תורה? תעלה לירושלים, יש שם ישיבה גדולה של רבי יוחנן בן זכאי. לך שם תלמד תורה, ויש עמך כשם הגדולים. הלך ברגל. הגיע עד ירושלים, במשך ימים, ימים, ימים ולילות, עד שהגיע לירושלים, חיפש את הישיבה של רבי יוחנן בן זכאי.
הגיע שם, אמר, כבוד הרב, אני רוצה לשבת ללמוד. אמר לו, תפתל, תשב תלמד תורה. אמר לו הרב, אבל אני לא יודע ללמוד. אמר לו, תשמע, איזה סדר אתה לא יודע ללמוד? נזיקין? מה? איזה סדר אתה? נשים? הלכות בית הבחירה? אמר לו, לא, כבוד הרב, אני לא יודע ללמוד כלום. אמר, טוב, ברכות אתה יודע? אמר לו, לא, תפילה? גם לא. אמר לו, אולי א' ב'? אמר, גם א' ב' אני לא יודע. מיד הצמיד לו שמה שני חכמים שלמדו אותו תורה, והיו מלמדים אותו כל יום שתי הלכות. ואומר המדרש, והיה חוזר על זה בוקר וערב, מהבוקר עד הערב, חוזר כל יום על שתי הלכות. אחר שבוע ימים, עלה שם הריח לא נעים חוץ מכבודכם, היה ריח לא טוב בבית הכנסת, בישיבה. קרא לו רבי יוחנן בן זכאי, אמר לו, בני, מה אכלת היום? אמר לו, יש לי אוכל, הבאתי איתי אבא שלי עשיר אורקנוס, יש לי מלא כסף, אכלתי. שלח שם את שני תלמידיו שיראו באכסניה. הלכו לאכסניה, בדקו בארון בגדים שלו, מה יש שם? יש שם רגבי אדמה. וזה מה שהיה אוכל. היה לוקח עשבים. היה לוקח רגבי אדמה והיה אוכל. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, בני, כשם שיצא מפיך ריח, ככה אתה תוציא דברי תורה מהפה שלך, כל העולם ישמעו את התורה שלך. תראה איזה מסירות נפש לתורה. לא היו ימים מועטים, אומר המדרש, עד שמצא ברכה בתלמודו, למד קריאה, למד כתיבה, למד הכל, עד שגמר את כל התורה כולה מברכות, עד עוקצין היה מלא בתורה. ספרה, ספרי, הכל, מחילתת רבי ישמעאל, מחילתת רבי עקיבא, הכל למד רבי אליעזר בן הורקנוס, עדיין לא היה מחילתה, אבל כל הדרשות של דברי חז"ל, למד הכל, סודות התורה, הכל למד. אומר המדרש, באותו הזמן שעשה, הגיע הזמן הסיום, עושים סיום מסכת, עושים סיום סדר, עשו מסיבה גדולה, מסיבה ענקית. עשו מסיבה, והזמינו את כל העשירים של הארץ. ביניהם היה אורקנוס, אורקנוס לא יודע שזה הבן שלו. המשתנה צורתו של רבי אליעזר. הגיע הזמן של הסיום, אז רבי אליעזר צריך לדרוש. אומר לו רבו רבי יוחנן, אומר לו, בליעזר, קום עמוד על רגליך. חתן עמוד בנקר, חתן, עמוד בנקר, תעמוד בכבוד, עמוד על רגליך, ותתחיל לזכות הרבים, תיתן לנו דרשות, תן לנו פנינים. לא יכל רבי אליעזר לפתוח את פיו מרוב שהתבייש מרבו. אומר המדרש, שלח רבי יוחנן בן זכאי, התחבא מתחת לעמוד. וכיוון שכך, עמד רבי אליעזר בן הורקנוס על רגליו, והתחיל לגלות סתרי תורה, עד שאמר חידושי תורה שלא שמעתם אוזן משעה שקיבלו ישראל את התורה בהר סיני. תראה מה זכר רבי אליעזר בן הורקנוס, בזכות המסירות נפש שלו לתורה. שמע רבן יוחנן בן זכאי את החידושי תורה של רבי אליעזר, מיד אמר, אשריכם אברהם יצחק ויעקב שיצא זה מחלציכם. שמע את זה רבי אליעזר, שמע את זה הורקנוס אבא של רבי אליעזר, ושאל, למי הוא אומר אשריכם אברהם יצחק ויעקב? אמרו לו, לבן שלך, זה רבי אליעזר. אמר לו, זה רבי אליעזר בני, ככה גדול בתורה, כך אומר עליו גדול ישראל, נשיא ישראל רבן יוחנן בן זכאי. אם ככה הוא אומר, סימן באמת שהוא גדול בתורה, מה זה בן שלי? אמר לו, רבי יוחנן, זה בני, למה אתה אומר שאשריכם יצחק ויעקב? אשרי הורקנוס יצא זה מחל הצו. עמד הורקנוס על רגליו ואמר להם, עמד שם סיבה גדולה, היו עשירים, מכובדים, תלמידי חכמים, גדולי ישראל, גדולי התנאים היו באותה שעה. עמד שם רבי יוחנן זרבי, עמד שם הורקנוס ואמר, אני עליתי כאן לירושלים בשביל להדיר אותך מנכסיי, ולתת את כל הנכסים שלי, היה לי מלא נכסים, מלא בתי עסק, בתי חרושת, מלא קרקעות, מלא נדלן. כיוון שאתה הלכת ללמוד תורה, רציתי להדיר אותך מנכסיי ולתת הכל לאחים שלך, ולא תקבל פירור בירושה. אבל עכשיו שאני רואה שאתה כזה גדול בתורה, יש לך כזה כבוד, אז אני מדיר את כל האחים שלך מהנכסים וכל הכסף והעושר אני רוצה לתת לך, שאתה בן תורה. עמד רבי אליעזר בן הורקנוס בכה ואמר, אם הייתי מבקש כסף, הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא,
שנאמר בפסוק, אומר שלמה המלך, לי הכסף ולי הזהב. הנאום אמר השם, אם הייתי מבקש כבוד, הייתי מבקש ממי שהכבוד שלו. אינני מבקש לו כסף, לא זהב ולא כבוד, לא אבנים טובות ומרגליות. אינני מבקש, אלא דבר אחד, אני מבקש שיהיה עבד השם. אני רוצה להיות אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ובקר בכלל. זה השאיפה שלי, זה הרצון שלי. והגמרא אומרת כמה מקומות למדנו עליו במסכת נידה בדף זיין, וגם הגמרא במסכת שבת בדף קוף למד, הגמרא אומרת שרבי אליעזר היה שמותי, היה מבית שמאי. ורבי אליעזר בן הרקנוס, עליו השלום, אומר רבנו אריסות גדול, היה גלגול של ראובן בן יעקב. ולכן תראו, התנא הראשון שפותח את המשניות של הש"ס, מי זה? רבי אליעזר בן הרקנוס. ומתי קוראים את שמה בערבית? מי שעה שהכהנים נכנסים בכל בתרומתן, עד סוף השבועה הראשונה. דברי רבי אליעזר. מי התנא הראשון שמוזכר בתלמוד שלנו? רבי אליעזר בן הרקנוס. למה? כי רבי עקיבא, כי הוא גלגול של ראובן, ראובן הוא הבכור, גם רבי אליעזר הוא הראשון, הוא גלגול של ראובן, כך אומר רבנו הארי. והוא עליו השלום, הגמרא אומרת עליו במסכת מציאה בדף נ"ט עמוד ב', הגמרא אומרת שם בסיפור של תנורו של עכנאי, זה במסכת כלים. היה מחלוקת בין רבי אליעזר לבין חכמים, טהור, טמא, חלקו עליו חבריו על רבי אליעזר, אמר להם אמת המים תוכיח, אמר להם קורות הבית יוכיחו, מה לא? אמרו בסוף לא בשמיימי, סיפור ארוך שם, מזעזע מה שכתוב שם. לא בשמיימי, נידו אותו חבריו, שמתו, שמתו. כשנפטר רבי אליעזר בן הרקנוס, אותו יום היה יום שישי בשבוע, ערב שבת היה, למה? תראו הרבה צדיקים זוכים להיפטר בשעה הזאת. יום שישי אחר חצות לילה, אחר חצות היום. יום שישי אחר חצות, מי שזוכה להיפטר ביום הזה, להיקבר, הרב יעקב יוסף אמר כל החיים, שהוא יודע שהוא ייפטר ביום שישי אחר חצות. כשהיה בריא אמר את זה, לא כשהיה עולה. כשהיה בריא אמר, הוא יודע שהוא ייפטר ביום. היה קדוש. והוא רבי אליעזר בן הרקנוס, אומר המדרש, כך למדנו בגמרא במסכת סנהדרין דף ס"ח עמוד א', סנהדרין דף ק"א עמוד א', וכך למדנו בזוהר הקדוש, בזוהר פרשת וירא, במדרש הנעלם בדף צדיח. שלושת המקורות שהזכרתי, שם מסופר שהיה מניח תפילין בזמן הסתלקותו, היה עדיין עם טלית בתפילין על ראשו, כדרך החכמים, שכל היום, עד השקיעה, לא מורידים את התפילין ביום רגיל. ביום שישי מורידים יותר מוקדם. אבל יום רגיל היו עם טלית בתפילין, כי מצווה להניח תפילין שיהיו עליו כל היום כולו. אדם שיודע להישמר שלא לשיח דעתו מהטלית בתפילין, אז הוא לא מוריד את התפילין כל היום. אומר המדרש, אומרת הגמרא, נכנסו אצלה, נכנסו אצלו גדולי ישראל. וואה, הרב הולך להיפטר מן העולם, בוא נלך לבקר אותו. ביניהם מי היה שמה? תלמידו בעקיבא. אמר לו, מה יום יומיים? מה נזכרת עכשיו לבוא? באת ותשחק ליום אחרון? למה רק עכשיו באת? שיש לי ללמד אותך הלכה אחת בדיני כישוף. אומרת, אתה יודע כמה תילי תילים של הלכות יש לי ללמד אותך, ששני זרועותיי שקולות כנגד הספר תורה, כנגד שני לוחות הברית, ואיך אתה לא באת לנצל ללמוד ממני תורה? תראה איזה כאב היה לרבי אליעזר שלא באו ללמד אותו, שלא בא ללמד תורה. לכן רואים שאחר כך זה קצת סיפור דומה לזה, חזר על עצמו בגמרא בפסחים קי"ב, כשרבי עקיבא היה בבית האסורים ורבי שמעון בר יוחאי רצה ללמוד מן התורה, אמר לו כן, אבל יותר מה שעגל רוצה לינק הפרה רוצה להעניק. כלומר, גם הוא היה לא יכל ללמד אותו תורה, אמנם מסיבה אחרת, אבל רבי אליעזר החזיק ברבי עקיבא שהוא גדול בישראל, כמו שלמדנו בגמרא במסכת יבמות דף ט"ז עמוד א', בסיפור של צרת הבת, שרבי דוסא בן הרקינס אמר לו, מי השלישי? אמר לו, עקיבא. אמר לו, אתה הוא עקיבא ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו. רבי אליעזר בן הרקנוס ידע שנשמתו של רבי עקיבא היא נשמת משה רבנו עליו השלום. ונשמתו של משה רבנו היא כזאת גדולה שיכולה להחזיק הרבה תורה. אז הוא היה לו כאב, אמר, כל כך הרבה תורה יש לי, למה אתה לא בא ללמוד אצלי תורה? אמר לו, עכשיו אני רוצה ללמוד תורה. עכשיו אני רוצה ללמוד. אומרת הגמרא בסנהדרין ס"ח, מיד לימד אותו 300 הלכות
שדה אחת של קישואין, תראה מה זה. שדה אחת של קישואין, לימד אותו 300 הלכות בענייני קישוף. עכשיו, הבן של רבי אליעזר, איך קראו לו? רבי אורקנוס. תמיד זה ככה. תמיד. או, רבי שמעון בר יוחאי. איך קראו לבן שלו? רבי אלעזר. איך קראו לבן של רבי אלעזר? שמעון. ככה. החכמים תמיד קוראים שמות על שם ההורים שלהם. למה? יש בזה, כותב רבי חיים פלאג'י, יש בזה מצוות עשה מדאורייתא של כבד את אביך ואת אמך. יש מצוות כיבוד הורים כשאדם מלמד תורה לאחרים. זה כיבוד הורים. כשאתה קורא לבן שלך על שם אבא, יש בזה, לפעמים השם של האבא שם מוזר. היה כמה פעמים. לא שעכשיו אני אומר השם הזה טוב או השם הזה לא טוב. אבל אתם יודעים, אז בזמנו, בזמן לפני 73 שנה כבר אנחנו? או 72, כמה עכשיו? 73. לפני 73, אז מאז, אנשים היו, איך קוראים לילדים שלהם? כמו פה בשדרה, שדרות הרצל, היו קוראים הרצל, הרצל. אז הרבה אנשים, אפילו תראה, בני תורה, אפילו תלמידי חכמים, השמות שלהם הרצל. אני מכיר המון תלמידי חכמים. השם שלהם, אז יש כאלה, יש להם שתי שמות. עכשיו, הילדים שלהם בני תורה. נולד להם נכדים. אז נשאלתי בזה, לא אחת ולא שתיים. מה עכשיו אני אקרא על שם הרצל? הוא אומר, זה נשמע לא טוב, זה מצלצל לא טוב. תמיד? אז יש שמות שבעבר אנשים קראו, לא ידעו, מתמימות או משהו כזה. אז זה כבר תשאל חכם מה לעשות. אבל לאבא שלך קוראים אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. למה אתה הולך לקרוא לילד שלך דן? למה אתה הולך לקרוא לילד שלך גד? אבא שלך קוראים לו אפרים, תקרא לבן שלך אפרים. אבא שלך קוראים לו אליהו, תקרא לבן שלך אליהו. אבא שלך קוראים לו יאיר, תקרא לבן שלך יאיר. אם אמרתי לכם יש שם מוזר, טוב, אז אני שתקתי. אבל כשאין שמות מוזרים, תקרא לילד שלך שם טוב. הרבה פעמים יש דבר אחר, וזה גם אני רואה כל הזמן בבריתות. האבא שלו, נגיד, יש לו שם בסדר, אבל חמיב יש לו שם לא בסדר, אז הוא אומר, שמע, אם אני קורא על שם האבא, אני צריך גם לקרוא על שם החם. אבל זה לא תמיד מוכרע, בכל דבר אתה צריך לבדוק. או יש כאלה, שמע, לאמא, למשל, קראו דניאלה. אז לבן שנולד אחר כך קוראים דניאל. או כל מיני דברים כאלה, היום יש כל מיני רעיונות חדשים. בקיצור, אז הוא היה לו בן בשם רבי אורקנוס. והוא רבי אורקנוס, רבי אורקנוס ראה את אבא שלו עם תפילין. אז הוא חשב עוד מעט שבת. מה, רב אבא לא מבין שצריך להוריד את התפילין? חשב שמן נתרפה דעתו לו עליכם. שאדם קודם הפטירה יכול להיות שהוא לא מיושב בדעתו. אז הוא חשש, הוא אומר, אני לא יודע מה לעשות. עד שהבין שאבא שלו צלול והכל בסדר ואין לך מה לדאוג והכל בנחת רוח. רבי אליעזר, מדרש כותב במדרש רבי יתרו, מדרש אומר שרבי אליעזר אמר עליו משה רבנו, נכון? בפרשת פרה אדומה דרש, אמר עתיד לצאת בשם, בסוד הפסוק, ושם האחד אליעזר, תראו בספר על פרקי דרבי אליעזר של הגאון המבהיל, רבי דוד לוריא, הרדל, בקיצור. יש לו בהקדמה, יש לו שם שתי קונטרסים. הקונטרס הראשון זה נקרא ושם האחד אליעזר, שם הוא גלגל את כל הסודות על רבי אליעזר בן אורקנוס. ענק שבענקים. אז מה הוא חדש לנו? מה הוא מגלה לנו? מה המשנה שלו? הוא היה מונה שבחן, רבי אליעזר בן אורקנוס, בור סוד שאינו מאבד טיפה. תראה איזה זכירה יש לו, כמו בור סוד שהוא שטוח בסיד. אז הכל נבלע שם בפנים. הכל מה שאתה מכניס, הכל נהיה שמה, ולא נבלע המים שלו, כי יש סיד שהיא סוגרת, שהמים לא ייפלו. וכך התורה שרבי אליעזר בן אורקנוס היה, בור סוד שאינו מאבד טיפה, כל תורה שלומד, לא משכח. אתם יודעים כמה צריך לשמוח. אדם שזוכר דברים, אדם שזוכר את התורה שהוא לומד, כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא? אני אומר לכם, כמעט אין יום, יומיים שלא בא מישהו ושואל, תגיד, איך זוכרים את הלימוד? אני גם רוצה לזכור את הלימוד. איזה סגולה יש? איזה עצה יש לך? מה אתה אוכל? אוכל פיטה עם שמן זית כל בוקר? אתה שם פיטה עם זעתר עם שמן זית? יש כל כך הרבה סגולות. אבל אדם צריך
אנחנו עם סגולה, אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא, תראה רבי אליעזר בן הורקנוס, מה היה הסבך שהוא רבי יוחנן בן זכאי רבו אומר עליו? בור סוד שאינו מאבד טיפה, הוא לא מאבד טיפה מן הים, כל מה שהוא שומע בתורה, כל מה שהוא לומד, כל מה שהוא מעיין, הכל הכל זוכר, אתה יודע איזה דבר זה? זכירת התורה, כמה אנחנו מבקשים כל בוקר מהקדוש ברוך הוא, מבקשים כל יום מבורא עולם שאנחנו לא נשכח את הלימוד, והאר עינינו בתורתך. כל בוקר אני אומר לבורא של העולם, והאר עינינו בתורתך. לפעמים בנץ, בתפילה לפעמים אני לא עומד אפילו לפעמים בדקה. לפעמים אני עומד שתי דקות, שלוש דקות אחרי, למה? נתקע שם, בבינו אברחמה, אני ריבונו של עולם, מה? אני רוצה להיות יותר מתחכם, אני רוצה להיות, רוצה לזכור את מה שאני לומד, אני לא רוצה לשכוח. אנחנו לא רוצים לשכוח, אדם לומד, רוצה שלא ישכח את תלמודו. כשאתה לומד סוגיה, ועכשיו אתה צריך להביא ראייה במקום, רגע, למדתי פעם את הדבר הזה, מה למדתי שם? עכשיו אתה מתחיל לחפש, להתחיל לחטט בלימוד. אדם צריך פלא הקדוש ברוך הוא שיהיה לו זכירת התורה, והוא השבח שלו בור סודנות שלו מפיטיבה. אבל אומר הרב הקדוש בעל השומרי אמונים, אומר הברון רטה עליו השלום, אומר, אתה יודע למה הוא היה בור סוד שלא מאבד טיפה? אתה יודע למה הוא היה בור סוד? בגלל שהוא לא היה מאבד טיפה. בגלל ששמר את אות היסוד שלו, לכן זכה לזכירת התורה. ולא תתורו אחלה ברוכם ואחרי עיניכם, למען תזכרו. לכן זכה. בגלל הקדושה שלו, לכן זכה. זה רבי אליעזר בן הורקנוס, בור סוד שלא מאבד טיפה. מי אחריו? רבי יהושע בן חנניה, שלא הולדתו. אז יש לנו בירושלמי. ירושלמי אומר במסכת יבמות, סוף פרק ראשון. ירושלמי שם מספר על אמא של רבי יהושע בן חנניה. אמא של רבי יהושע בן חנניה הייתה לוקחת את הבן שלה. ישנם שתי גרסאות בחזל. יש את הגרסה איך שרשי מסביר פה, ויש את מה שכתוב בירושלמי. רשי כותב שכשהיא הייתה מעוברת, אמא של רבי יהושע בן חנניה, אמא של רבי יהושע, כשרבי יהושע היה בבטן אמו, הייתה יום יום הולכת לבתי כנסת ולבתי מדרש. והייתה אומרת, אנא מכם חכמי ישראל, תעתירו עליי, שעובר שנמצא במעי אמי יהיה גדול בתורה, יהיה גדול בישראל. הייתה מבקשת, ככה שהיא כותב פה, שמעתי לפי שאימו גרמה לו שיהיה חכם שכל הימים שעיברת או אימו הייתה מחזרת בכל יום על כל בתי מדרשות שהיו בעיר. כל יום הולכת בית מדרש לבית מדרש. ואומרת להם, בבקשה מכם, בקשו רחמים על העובר הזה, שיהיה חכם פה למטה, שכשאשתך בהיריון, כשהקלה שלך בהיריון, כשהבת שלך בהיריון, כל יום, 9 חודשים, מהרגע שאתה יודע, תתפלל על זהם שהעובר שיהיה, יהיה גדול בישראל, יהיה גדול בתורה. כשבאו אותו זוג לחזון איש, ואמרו לו, כבוד הרב, הגיע היום הולדת, גיל 3, וחלקה. אז הרב, תברך את הילד, תהיה זה, תברך אותנו, שנעשה בחינוך ילדים. ברוך הבא, מורנו ורבנו. נסיים מיד, הרב, את הסיפור. אז אמר, הרב, אמר להם החזון איש, חביבי, הגעתם מאוחר, מה נזכרתם עכשיו? לפני שעוד הילד נולד, הייתם צריכים להתפלל עליו. אבל בירושלמי יש גרסה אחרת. זה רשי כך מביא. אבל בירושלמי כתוב שלא רק בימי עיבורו. בירושלמי כותב שאחר לדתו של רבי יהושע בן חנניה, הייתה לוקחת את העריסה שלו, שמה אותו בתוך בית המדרש, בשביל שהאוזניים שלו יקלטו דברי תורה. תראה מה זה. לא סתם זכה רבי יהושע בן חנניה. לכן אמר לו, רבי יהושע בן חנניה אמר לו, אשרי הולדתו, וזה מה שאמר לו שם רבי דוסא בן הרכינס, אמר לו במסכת יבמות ט"ז בסוגיה של צרת הבת, אמר לו, אתה רבי יהושע בן חנניה, אתה אמא שלך, הייתה מביאה אותך לבית המדרש, אתה, זוכר אותך כבר מאז, לא מהיום, עוד שאתה היית תינוק, היית לבתי כנסת ובתי מדרשות. אז זה החכמי ישראל, זה גדולי התנאים, שהיום קצת ראינו את אורחות חייהם, זכותו של רבנו ועטרת ראשנו שדיברנו עליו, האמת רוב השיעור היה עליו, על מורנו ורבנו חכם יעקב יוסף זכר צדיק קדוש לברכה, שהיום יום היורצייט שלו, יום ההזכרה שלו, תגן עלינו אלף המגן, על כל יושבי המקום הזה, כל תלמידיו, כל עם ישראל כולו, שנזכה ללכת בדרכיו, נזכה להתדבק בקצות שולי מנעליו, קצות שולי מהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה בקרוב לראות אותו בתחיית המתים, בגאולה הקרובה, במהרה בימינו, אמן ואמן, בכבוד, כבוד
רבנו עטרת ראשנו.